לא מעט דובר על ההדרה של התרבות המזרחית מהמיינסטרים הישראלי. בפברואר השנה התמנה חתן פרס ישראל לספרות ושירה ארז ביטון לראש הוועדה להעמקת הזהות המזרחית במערכת החינוך. הזדמנות לתיקון, כתבה המרכזית. עוברים על פניי ואינכם אומרים לי שלום. בהיותו עיוור וממוצא מרוקאי, המשורר ארז ביטון כותב על השונה והחריג. הוא הראשון שביטא בשיריו את קשיי העלייה של דור המאגרים מארצות ערב והעז להשתמש בביטויים מהשפה הערבית. סופרים רבים מעדות המזרח החלו לכתוב בהשראתו. אני נושא בתוכי שלל אסוציאציות, שלל טעמים, שלל צלילים. באיזשהו מקום אני כבר מזמן כתבתי שיר שהסוף שלו זה כשהכל היו ישנים, הייתי משנן הרחק את תוך ליבי מיסות קטנות של באך ביהודית מרוקאית. ביטון הוא מהמעטים יוצאי עדות המזרח, הזוכה להכרה בשיריו. ההצגה, סוסים חבושי עיניים דוהרים בירושלים, היא מחווה של סטודנטים למשחק בתיאטרון חולון, שעובדה לשיריו עם זכייתו בפרס ישראל לספרות ושירה לשנת 2015. אנשים יהודים ממשילים משלים. בואי הגן, יקול. אבא היה אומר, אמא כאן כל. אמא הייתה אומרת, ואחר כך, סוב השם. רציתי לשמוע על מרוקו, שירים שהם של אמא שלו וסבתא ועם הריח של התנור ודה זאטר וכל אלו שהכי מהר מתחברים אליי לסבתא שלי בנחלאות. שאו את כינורותיכם. במשך שנים, סופרים ומשוררים מעדות המזרח לא קיבלו מקום בתוך התרבות הישראלית מערבית. לדוגמה, הסיפור אח קטן של הסופרת רונית מטלון הפך ליצירת חובה בבחינות לבגרות רק בשנת 2015, 24 שנים לאחר שנכתב. אני נתקלתי בהדרה שהדירו את השירה שלי, לא הכירו בה. הרבה שנים, תסתכלי, רק בשנת 2013-2014 קיבלתי את כל הפרסים האלה. למה קודם לא הייתי ראוי להם? אבל החברה לא הייתה עדיין קשרה לזה. לא הייתה בשלה לזה. היה מגיע לו הרבה יותר, כי הוא באמת אחד המשוררים הגדולים שלנו. בסדר. אז זה מראה שאנחנו עדיין במחתרת. השיר חתונה מרוקאית שכתב ארז ביטון היה לאחד מלהיטיו של שלמה בר והברירה הטבעית עוד בשנות ה-80. המוזיקה הייחודית של שלמה בר הייתה אחת מפורצות הדרך למוזיקה המזרחית באותה תקופה, והיא מוערכת עד היום. יש לנו פולקלור אדיר. אני חושב שאנחנו אחד העמים הכי עשירים מבחינת הידע והסגנונות המוזיקליים הקיימים. עשיר, אנחנו עשירים. והדבר הזה צריך לבוא לידי ביטוי. על ידי המלחינים, על ידי... אתה צריך להיות חלק מהמקום שלך. מוזיקה זאת שפה של מקום. אני חושב שתמיד אנשים מחפשים את המקורות שמהם הם צמחו. אם זה אשכנז או מזרח, זה לא משנה. אבל זה מקור ששאבת ממנו, שינקת ממנו, שגדלת עליו. עם השנים, התרבות המזרחית הוטמעה כמעט כליל בקור ההיתוך היהודי-ציוני. בתחילת 2016, ביטון מקבל פנייה מפתיעה משר החינוך נפתלי בנט, והוא ממונה לעמוד בראש ועדה להעמקת הזהות המזרחית במערכת החינוך. אני רואה למשל בספרות מצב שמשוררים מזרחיים לא נלמדים כחובה, לעומת משוררים אשכנזים שכן נלמדים כחובה. אם אתה משאיר את זה כבחירה, המורים לא בהכרח בוחרים ארז ביטון או מישהו אחר. הם בוחרים את עמיחי, בוחרים את אבידן, בוחרים את נתן זך. ארז ביטון, רונית מטלון, משה קליף, שלמה בר ויוצרים ויוצרות מזרחיים נוספים הם ניצוץ בים של תרבות מערבית השגורה בתוכנו. הוועדה שהוקמה במשרד החינוך כבר נושאת את שמו של ביטון ורבים תולים בה את תקוותיהם למצובה הראוי של התרבות המזרחית.
בתחילת חודש יוני, ועדת ביטון צפויה להגיש את המלצותיה.